אבא שלי, מה שאני זוכר, הייתה לו חנות ביפו. והיות והוא היה אמן, הוא היה, אז שלחו תפוחי זהב בארגזים. ועל צידי הארגז, כן, היו ציורים, תפוחים, כל מיני מה שהערבים דר... זה הכל בשביל הערבים, כן? והוא עבד בזה. הוא עבד בזה, הוא עשה קלישאות בשביל שניים ושלושה צבעים. זה צריך לדעת. ומאיפה הוא למד את זה? לא יודע. אני הייתי בא לבקר שם ורואה אותו את העבודה. יחד עם זה, קומה שנייה הייתה דפוס אחדות, שאחר כך עברה, שהיא באה מירושלים, כי היא נוסדה בירושלים. מי יסד אותה? בן גוריון ובן צבי. והיה להם אדם מומחה לדפוס, זה היה זאב השור. כן? שלא מזכירים אותו בכלל. אז הם החליטו, היות והדתיים, היה להם דפוסים. בירושלים, אני מדבר בירושלים. מה, אנחנו נדפיס לגויים האלה? הם הוציאו חוברת אחדות עבודה. כן? אז הם ראו שזה לא הולך. הגויים, היהודים, לא, החרדים לא רוצים להדפיס להם את זה. עברו לתל אביב. הייתה נכון, ליפו. ושם למעלה עבד דודי, האביב של יגאל אריאלי. אני לא זוכר את כל השמות שלהם, אבל הכרתי אותם. או, נגמור עם אבא. נגמור עם אבא. נגמור עם אבא. אתה שאלת אותי על, על תפוזים וכל הדברים האלה. אבא, היו מוראות. היה חייב לעבור מתל אביב. כל אנשי תל אביב, שכל החנויות שלהם היו ביפו, העבירו הכל תל אביב. כן? וגם אבא עבר לתל אביב. אבא שהיה אמן, היה גם לו שכל בטכניקה. הוא קנה מכונת חריטה, חריטה שאפשר לעשות גלופות וכל הדברים האלה. אז הוא עבד לאנשים שונים, יצר בובות, שיצקו על זה וקיבלו את הבובה. אתה מבין? הוא יצר את הדפוסים ליציקה. והוא יצר, זה מה שאני זוכר טוב, לאלית, טנבור כזה גדול, צילינדר, ועל זה סוכריות. כן? זאת אומרת, חורים לסוכריות. זה כשהחומר של הסוכריות היה עובר בין הטנבור לחלק השני שלו, אז היו יוצאות סוכריות. זה אבא שלי עשה. אספר לך דבר שאני לא רוצה לספר. הייתי ילד, ויושבים אבא ואמא על יד השולחן, ואמא נותנת מכה על השולחן ואומרת, תדאג גם למשפחה. יש לך משפחה, הם צריכים לאכול. ואתה כולך נתון בשכונת בורחוב. מה הייתה המעורבות של אבא בתקנון ובבנייה של ה... אז היה ועד שנבחר על ידי חברים, לא דווקא של ה-22, כי היו יותר חברים. אבל רק 22 קיבלו את האפשרות לקבל כסף מבנק הפאק, כן? נתנו להם הלוואה שיוכלו לבנות בתים. אתם מגיעים למקום שהוא בעצם חול, הרבה חול, וכמה בתים קטנים? 22, לא בתים. אוהלים וצריפים. אתה גרת באוהל? אני גרתי בצריף. בצריף, אז
לספר אולי... הלא גרתי בתל אביב. ופה בנו, כן? והחלטנו לעבור לשכונת בורחוב. אז בנו צריף, צריף גדול, שיתאים לנו לחיות בזה. אמנם הנוחיות היה לא בצריף. אז גרנו בצריף הזה עד שבנו את הבתים. מה שאני רוצה לומר, דבר שאני שכחתי, רצו לעשות אבן הפינה של בניית הבתים, של 22 בתים. בזמנו היה נציב עליון הרברט סמואל, יהודי. אז שלחו לו הזמנה לבוא לאבן הפינה של בניית הבתים. בדרך הוא, ובנו שער, שעד היום ישנה התמונה הזאת, בחוברות של גבעתיים, הוציאו חוברות, יש השער הזה. ואף אחד לא יודע מה זה השער הזה. ואנחנו, גם אני בתור ילד, עמדתי שם וחיכיתי שיבוא עוד מעלתו הנציב העליון לאבן הפינה. בזמנו, היו קומוניסטים, שקראו לעצמם בורחובים, והמשטרה רדפה אחריהם. כשאמרו לו שכונת בורחוב, מה, אני אלך לקומוניסטים? תמשיכו הלאה, ונסו לפתח תקווה. וכך נשאר השער יתום? נשאר השער יתום. האנשים שהיה להם, אלה שכבר גרו לא בבתים, אבל בצרפים, כל מיני, היו להם פרות, היו להם עזים, כל הדברים האלה. הוציאו אותם לרחובות לקשט את הרחוב הראשי, רחוב בורחוב, לכבוד הנציב העליון. אז הוא לא בא. לכם היה גם כן משק עזר? כן. מי טיפל במשק עזר? אמא. תספר קצת על המשק עזר, מה היה לכם, מה הפקתם מזה? היה לי, היה לנו, לא לי, לאמא, כי אני הייתי עוד ילד. עז הולנדית, שנתנה חלב לא מסריח. אתם יודעים שהעיזים הערביות, אתה לא יכול להריח את החלב. זה מסריח. העיזים ההולנדיות הייתה כמו פרות, חלב, הרגשת טוב מאוד. היה לנו ברווזים, היו לנו אווזים, היו לנו תנגולות ויונים. חוץ מזה, כשכבר גרנו, היה פרדס קטן עם עצי פירות, כן? ואמא שתלה תות שדה, כן? היה משהו. אבא היה בתל אביב, היה בא הביתה, היה לו מה לאכול, מה לעשות. מי הדריך אותם בעבודה החקלאית? איך הם ידעו? הם באו מפוליה, שמה לא עשו את זה. למה אתה שאלתי שאלה כזאת? לא יכול לענות לך. אבל מה שאני שכחתי להגיד לכם, מה שאני שכחתי להגיד לכם, מי עלו הראשונים לשכונת בורחוב? הראשונים, לא אני, ולא משפחתי. בעד ג'מי, הייתה קבוצת פועלים שהיו להם פרות וסוסים, כן? עג'מי זה שכונה ביפו. כשפרצו המאורעות, ואדמת שכונת בורחוב כבר הייתה, אז מהרה הם לקחו את הפרות עם הסוסים, עם כל התכולה, עם אוהלים, ועברו לגור פה במגרשים האלה, כן? בנו צריף גדול לפרות, גדר מסביב, נגד הערבים. הסוסים היו נוסעים עם חביות לנחל מוסררה, שם לקחו מים לפרות. כן. היו שם גם דגים. בנחל. בנחל. היו מתחרסים בנחל.
זה לא היה רפש. זה היה מים דקים. כן? אז זהו, אלה שעלו ראשונים. לפני חודשיים, שלושה, נפטרה בת דודתי. בת דודי, בת דודי זה אותו דבר. היא מהראשונים. היא עלתה כי אביה היה חבר בקבוצה הזאת. זה נקרא הקבוצה החקלאית. הם היו חקלאים. כן? שמו שלמה שניידרמן. אחי אבי, אמא הייתה אחות אמי, אז אם אני אומר דודי או דודתי, זה היי נוח. הם התיישבו באוהלים, הם קיבלו חלקת עבודה גדולה שמגיע עד הנחל. היום יש שם רחוב שהולך מתחת לגשר, כן? ואחרי זה יש עוד חלק אדמה ששייך לגבעתיים. למה? נחלת יצחק טענה ששם הייתה דרך. והפסידו במשפט. מספרים שהקבוצה הזאת לא הצליחה ובמקומה בנו את משק הפועלות. נכון. נכון. אשתו של ברק הצלסון, היא הייתה המייסדת, והיא הייתה אחראית, כן, לקבוצה הזאת, והיא ניהלה אותה. אם אגיד לך עוד, אשתי באה ממשק הפועלות. אז בוא באמת תספר את הסיפור. משק הפועלות, שאני כבר חיזרתי אחרי אישה, כבר הייתי מבוגר, אבל זה התחיל עוד מלפני זה. כשבנו את הבתים, כל אחד ידע איזה בית הוא שלו. הראשון זה עכשיו גר ממלוק, אבל קודם זה היה אהרון הלוי, שהוא היה הראשון, הבית הראשון, אחר בבתים האחרים. והוא היה צייר וכל זה. ולסוף הוא עזב את השכונה, ואז בא לגור ממלוק. אתה מבין? מייברג עוד לא היה. אני זוכר תמונה שהם באו עם עגלה וסוסים, משפחת מייברג. וגם כן הקימו אל וגרו בעולים עד שהם הקימו את הצריפים. הם הקימו צריפים לגור בהם. אני הייתי נוסע לבית הספר, פה גם כן יש משהו. אחד הבתים, אז הבית לא בא לגור פה, וזה היה יצחק שווייגר, מורה ידוע וסופר. והוא לא בא לגור פה. אז עשו מזה גן ובית ספר שאני עוד יכולתי להיכנס. כן, במקום הזה. אחר כך לקח את זה מישהו, זה לא חשוב.